ראש הממשלה היה מאוד מתוח היום, לא מהמצב המדיני או הביטחוני, אלא כצופה בחידון התנ"ך העולמי לנוער. שם כתב הבן אבנר את המקום השלישי והמכובד, בלי פרוטקציות. כתבה של רועי שרון. אבנר נתניהו, מן התיכון שליד האוניברסיטה העברית בירושלים. כל העיניים היו נשואות אל אבנר נתניהו, והיום בנו של ראש הממשלה הוא שהרגיש איך זה להיות תחת אור הזרקורים ועם כל הלחץ על הכתפיים. מקהלת, טוב לשמוע הגערת חכם. מאיש שומע שיר כסילים? כן, נכון. אבנר בן ה-15 הפגין בקיאות מרשימה, הצליח לעבור את כל השלבים שלפני הגמר ושמר על מאזן נקודות מושלם כמעט עד הסוף. אבנר נתניהו מישראל 35 נקודות. רבקה פרידמן מקנדה 31 נקודות. ואור אשוואל מישראל 35 נקודות. אבל אז הגיע דווקא שאלת ראש הממשלה. תראו, אני במעמד מיוחד בחידון הזה. הניקוד החלקי שקיבל אבנר לא הספיק לו כדי להתמודד בגמר החידון, אבל לאבא ראש הממשלה זו עדיין הייתה גאווה. אני רוצה להגיד קודם כל שמאוד מאוד התרגשתי יחד עם רעייתי על הבן שלנו. זה טבעי. רשמתי עמוקות מההישגים של אור, של אלעד ושל כל שאר המתמודדים שהם אלופי תנ"ך. אחד אחד. אחד אחד. ואחרי שנתניהו לא זכה בתואר הנכסף, המועמדת שהצליחה להפגין הכי הרבה ידע בספר הספרים וגנבה את ההצגה מבנו של ראש הממשלה, היא אור אשוואל, בת 17, תלמידת אולפנת אמנה בכפר סבא.